שלום לכולם, אנחנו נלמד היום על מניה של כמות. אז יש לנו פה שאלות, תעקבו אחרי הצבע הירוק. שאלה מספר, שאלה ראשונה, מי יכול לומר לי מה יש בתמונה? אז מה אתם רואים פה בתמונה? אני מסמנת את זה עכשיו בקו עקום סגור. מה יש לנו כאן? נכון? יש לנו עגבניה. ומספר 2, מי יכול לומר לי כמה עגבניות יש בתמונה? הבה נמנה. עגבניה אחת, נכון? תשובה, יש, אני כאן, כתבו מספר, המספר הוא אחד, ובשורה השנייה יש, כתבו במילים, עגבניה אחת. ונעבור הלאה. שוב יש לנו סדרה של שאלות ושואלים אותנו בשאלה הראשונה, מי יכול לומר לי מה יש בתמונה? אז בתמונה מה אתם רואים? נכון, תוקים. והשאלה השנייה שואלת, מי יכול לומר לי כמה תוקים יש בתמונה? הבה נמנה. אז התוקי הזה זה הראשון והתוקי הזה זה השני. אז יש לנו שני תוקים. כתבו מספר, שני תוקים, יש שני תוקים במילים, כן? ופה יש לנו משהו אחר ושואלים אותנו, מי יכול לומר לי מה יש בתמונה שוב? אז אם אמרתם פרפרים, צדקתם. והשאלה השנייה שואלת, מי יכול לומר לי כמה פרפרים יש בתמונה? הבה נמנה. אז זה הפרפר הגדול, זה הראשון, הפרפר השני והפרפר השלישי. אז יש, כתבו מספר, שלושה פרפרים. וכתבו מילים, בתשובה, שלושה פרפרים. נכון? נעבור הלאה. השאלה שואלת ככה, מי יכול לומר לי מה יש בתמונה? אז אני רואה עוגיות. מה אתם רואים? השאלה השנייה, אומרים, מי יכול לומר לי כמה עוגיות יש בתמונה? הבה נמנה. אז זאת עוגיה ראשונה, שנייה, שלישית, רביעית. אז ארבע, יש ארבע עוגיות. ובמילים, נכתוב יש ארבע עוגיות. ואתם יכולים בכל שלב לעצור את ההקלטה ולענות על השאלות בעצמכם. להתראות בשיעור הבא.